בבנימינה, את אוהבת לדבר רק מסביב, בכיכרות טיפה חשוב, ואת נוגעת. יש לי הרבה פחדים, סיפרתי רק לך, אל תגלי להוא שיגלה אותך. אני צריך כמה סיבות מספיק טובות בשביל לאהוב. בסוף הלילה חוזרים הביתה, לילה טוב. איך את יודעת רק להשאיר לי טעם של אור? ואיך בשעות הקטנות של הלילה את באה אליי כמעט בלי כוחות? איך שוב ליפול אני למעלה למטה, מנפצים את הקירות, והרעש של העיר צורח מלמטה. את מסמסת נשיקה עם לב גדול, השארתי לך כל כך הרבה סיבות בשביל לאהוב. בסוף הלילה חוזרים הביתה, את יודעת רק להשאיר לי טעם שלא. איך בשעות הקטנות של הלילה בעליי כמעט בלי כוחות, איך שוב ליפול אני למעלה למטה, מנפצים את הקירות. בשעות הקטנות של הלילה את באה אליי כמעט בלי כוחות, ואיך שוב ליפול אני למעלה למטה, מנפצים את הקירות. איך בשעות הקטנות של הלילה את באה אליי כמעט בלי כוחות, איך שוב ליפול. רגע, רגע, לא סיימת, לא סיימת, חכו עם הכפיים וזה. עכשיו איך זה יישמע בספרדית? אתה מוכן, איב? כן. הנה זה בא. אולי יותר יפה, אתה יודע. נו, יאללה. Casias de noche y en ese cielo te diste la puerta, también me perdí. Tiras mis paredes, lo que quieras. אני לא מבין מילה בספרדית, אבל קיקה סמואל, שהוא אלוף הספרדית שלנו, אתה יודע, אני מקווה שהוא שמע את זה, ואם לא תשלחו לו לשמוע את זה, כי בקרוב כשזה יצא בארגנטינה, הוא יבוא לבקש ממני, אל תדאג. שיאשר. שיאשר. אני עובד על זה, בטח. כן, יפה, יפה. אתה דובר ספרדית? אתה דובר את השפה? דובר ספרדית, לא. אני אבל עובד על ה... אתה יודע, לומד את המילים. אז הכל מתחיל מזה שהוא שולח לך הודעה בפייסבוק, אותו גיטריסט שם מארגנטינה, ואתה כאילו אף על זה? כן, מאיפה אתה מגיע לניואנסים הקטנים בשפה וזה, אתה יודע. תראה, אני לא מנסה, אני לא אנסה לי שם ספרדי. אוקיי. אין לי סיכוי. אוקיי, הבנתי. אתה זורם עם הפלור שלך. הוא אמר לי שלפי התגובות שהוא קיבל שם, חלק אמרו שאני אפילו נשמע כאילו עם מבטא קצת צרפתי. הוא אמר שזה אפילו טוב. אמרתי, סבבה, אתה יודע, נזרום. יאללה, זו גרסה צרפתית בקרוב גם. אולי תהיה גם גרסה צרפתית. כן, זרוק חצי בכל כיוון, אתה יודע, לך תדע. פתאום זה יתלקח באיזשהו... יפה. VIP מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל.